שלום, היום אספר לכם על ויטמין K2 וריכוזו במזון, ומה המקור התזונתי העשיר ביותר לויטמין K2. שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לרפואה נטורופתית ובריאות טבעית. ויטמין K2 מסיס בשמן וממלא תפקיד חשוב בבריאות העצם. להלן כמה מהמקורות המזון הטובים והעשירים ביותר לויטמין K2. נאטו הוא מוצר סויה מוצס המהווה את המקור העשיר ביותר לויטמין K2. מנה אחת של 100 גרם נאטו מכילה כ-1100 מיקרוגרם ויטמין K2, אך טעמו וריחו איומים, לפחות לדעתי. גבינות קשות כמו גאודה וברי הם מקורות עשירים טובים לויטמין K2. למעשה מנה של 100 גרם גבינה קשה מכילה כ-76 מיקרוגרם ויטמין K2. גם גבינות רכות מכילות ויטמין K2 כמו קממבר וגבינה כחולה, אך ב-100 גרם שלהם יש תכולה נמוכה של כ-13 מיקרוגרם ויטמין K2. יוגורט במנה של 100 גרם מכילה כ-0.5 מיקרוגרם ויטמין K2. וחלב שהוא מקור דל מאוד בויטמין K2 מכיל כמו יוגורט למעשה 0.5 מיקרוגרם. כלומר יוגורט וחלב כחלב הם דלים מאוד בויטמין K2. בניגוד לגבינות שמנות כמובן. חמאה, ובעיקר חמאה שהופקה מבקר שאוכל דשא, היא גם כן מקור טוב לויטמין K2, למעשה 100 גרם חמאה שכזאת עשויה להכיל כ-15 מיקרוגרם ויטמין K2. כמו גם חלמוני הביצים הם מקור טוב לויטמין K2, הצהוב של הביצה. חלמון ביצה גדול אחד מכיל כ-32 מיקרוגרם ויטמין K2. אך יש לומר שכמות ויטמין K2 בביצה עשויה להשתנות בהתאם לתזונת התרנגולות. למעשה תרנגולת שניזונה מתזונה שעשירה בויטמין K1, כגון אלה שמצויים בירקות עליים ירוקים, יכולה לייצר ביצים עם כמות גבוהה יותר של ויטמין K2. ולמעשה ביצים שגדלו במרעה, כלומר תרנגולות שמותר להם להסתובב בחופשיות ולאכול תזונה מהטבע, לרבות צמחים וחרקים, מייצרות כמויות גדולות יותר של ויטמין K2 בביצים שלהם. חשוב לציין שתכולת ויטמין K2 בחלמוני הביצים יכולה להשתנות בהתאם לגורמים רבים, כגון גזע העוף, העונה בשנה, המיקום הגיאוגרפי ועוד. בשרים הם מקור טוב לויטמין K2, במיוחד הנתחים השומניים והאיברים הפנימיים. להלן כמה מסוגי הבשר העשירים בויטמין K2. למשל, כבד הוא מקור אגירתו של ויטמין K ובכלל ויטמינים שמסיסים בשומן. בכבד בקר ב-100 גרם יש למעשה כ-4 מיקרוגרם ויטמין K2. ובכבד עוף שנחשב למקור העשיר ביותר בבשרים לויטמין K2, כל מנה של 100 גרם כבד עוף מכילה כ-60 מיקרוגרם ויטמין K2. גם בשר טחון מכיל ויטמין K2, למעשה ב-100 גרם בשר טחון יש כ-8 מיקרוגרם ויטמין K2. ושוב פעם חשוב לציין שכמות ויטמין K2 בבשר יכולה להשתנות בהתאם לתזונה של בעל החיים, כמו שציינתי, אם היא עשירה בויטמין K1, כגון אכילת ירקות עליים ירוקים, אז הם יכולים לייצר כמות גדולה יותר של ויטמין K2. הם יכולים להוות מקור גדול יותר. ובנוסף, חשוב לציין גם שצריכה יומית מומלצת של ויטמין K2 עשויה להשתנות בהתאם לגיל, למין ולגורמים נוספים. צריכה אידיאלית של ויטמין K2 למבוגרים היא בין 90 ל-120 מיקרוגרם בקירוב ליום. וכמובן, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי כאן בתגובות למטה, ובשמחה אשיב לכם.